לאחר 5 גלים של קורונה, מדינת ישראל נאלצת להתמודד בשבועות האחרונים עם מגפה חדשה ישנה, הפוליו. יש עשרות וכנראה מאות של ילדים שנושאים את הנגיף הזה. 6 ילדים לא מחוסנים הובחנו עד כה כנשאים של הנגיף, אחד מהם סובל מסימפטומים. מוקדי ההתפרצות הם ירושלים, מודיעין וטבריה. לאור התפרצות הנגיף בארץ, הכניס ארגון הבריאות העולמי את ישראל לרשימת מדינות לא מחמיאה במיוחד, אלו הסובלות מפוליו, בה חברות בעיקר כאלו מהעולם השלישי. ופתאום קרה הנורא מכל, לא חוסנתי ונהייתי משותקת בכל גופי, ממש. חצי שנה לא יכולתי להזיז את הידיים ואת הרגליים, ובעצם נשארתי משותקת מהבטן, גב והרגליים לכל ימי חיי. נזקי המחלה ברורים, אבל כמו בקורונה, כדי להימנע מהידבקות בפוליו, הפתרון ברור, לצאת ולהתחסן. אנחנו רוצים לתת להם את החיסון כדי שלא יהיה להם את הפוליו, שלא יהיו נשאים של נגיף הפוליו במעי שלהם. החיסון המומת שהם קיבלו בעבר יצר נוגדנים במערכת הגוף. החיסון המוחלש שהם יקבלו עכשיו ייצור נוגדנים במערכת העיכול, ולא יאפשרו לפוליו הפרעי שמסתובב להתיישב במערכת העיכול ולהיות נשאים של הנגיף הזה. במקביל לפוליו, השנה סובלת ישראל גם מתחלואה בנגיף אחר, RSV, נגיף שתוקף בעיקר פגים. לעומת 19 מקרים בשנת 2019 של הווירוס שגורם לכשלים במערכת הנשימה, השנה התגלו כבר 133. וגם כאן מבקש משרד הבריאות מהציבור לצאת ולהתחסן. היום החל מבצע השלמת חיסוני פוליו בירושלים וסביבתה. ועדת החיסונים המליצה למשרד הבריאות להרחיב גם את מבצע חיסוני ה-RSV, כשהתקווה של משרד הבריאות היא אחת, שההורים יקשיבו לרופאים ולגורמי המקצוע ויחסנו את ילדיהם.